האסון הנורא שקרה הוא גזירת שמיים, אבל הוא לא פותר אותנו מבדיקה וחקירה, בעיקר, כמו שאמר ראש הממשלה החליפי, לגבי ההשתדלות שלנו, בני אדם, כל אחד לפי תפקידו ואחריותו, כדי שלא יקרה שוב אסון כזה. הרצון שלי, כמי שנמצא בממשלה, בשליחות הציבור הגדול שמגיע למירון, ולצערנו הגדול גם נפגע כל כך קשה באסון שם, ולהבטיח שתתקיים בדיקה וחקירה מקיפה ויסודית, כדי להבטיח שחס ושלום, לא יקרו עוד אסונות כאלה. יש המון בעיות יסוד שנמשכות כבר עשרות שנים באתר הקדוש של קבר הרשב"י במירון. העובדה שאנחנו אינו יכולים לעשות כל מה שצריך באתר הרשב"י בגלל בעיות משפטיות ואחרות, מצב זה חייב להיפסק. הגיע הזמן לטיפול שורש בבעיות יסוד אלו. עלינו לקחת אחריות מלאה על כל המתחם, כולל תקצוב נאות ובניית תשתיות מתאימות, כפי שראוי לאתר קדוש כמו קבר הרשב"י, שבמשך השנה מיליונים מגיעים לשם. אני אתמוך בכל פעולה כזו, ואין לי ספק שמרבית הציבור החרדי יברך על כך.